וואלה, התחשק לי הפעם להתחיל מהפתיח. קיבלתי חבילה מאוליב יאנג, בואו נפתח אותה. הזמנתי את הקרם הזה שמגיע עם הקרם ועם קרם מיני. יש לי אותו, והוא קרוב לסיום יחסית. יש לי את הקרם הזה באריזה של 2, אני לא ניסיתי אותו עדיין, אבל הוא היה נשמע לי טוב. יש לי פה את הקרם הזה שהוא אמור לעזור לאדמומיות בעור, ונראה לי שבעיקר בחורף זה מאוד חשוב. לא ניסיתי אותו לפני, אבל תמיד יש פעם ראשונה. הזמנתי מארז של 2 מהשמפו הזה, שמגיע גם עם מסכה אני מניחה, קטנה. לא ניסיתי אותו לפני או את החברה הזאת, אבל קצת נמאס לי מהשמפו שלי ואמרתי שזו הזדמנות טובה לנסות משהו כזה. ואחרון זה משהו שאני מוסיפה למתנות יום הולדת של אחותי, אז ליאור, אם את צופה בזה תפסיקי עכשיו. זה מארז של השפתוני לחות האלה, עם איזושהי מתנה קטנה. לא החלטתי אם אני אתן לה את שלושתם עדיין, אבל בגדול קניתי את זה בשבילה. זהו, וזה כל מה שהזמנתי הפעם, אז נתראה בפעם הבאה.